דף תרגילי מספר 16, מציאת מתחים בשתי נקודות, תרגיל 16-12. נתנו לנו ענף שבו יש שני מקורות מתח ונגד, וידוע הזרם שזורם בענף. מבקשים למצוא את הפוטנציאל בנקודה A. נפתור את התרגיל. בשלב ראשון נסמן את המתחים שיש בענף. יש לנו מקור מתח של 4 וולט עם ההדק החיובי לכיוון האדמה, מפל מתח הנגד 10 אום בכיוון מנוגד לכיוון הזרם הנתון, ומקור מתח של 14 וולט עם ההדק החיובי כלפי האדמה. נתחיל בחישוב המתח UA. אנחנו מתקדמים וסופרים את כל המתחים מהנקודת אדמה, שזה 0 וולט, לכיוון UA. לכן UA יהיה שווה, המתח 4 וולט נמצא בניגוד לכיוון ההתקדמות, לכן זה יהיה מינוס 4. מפל המתח על הנגד נמצא בכיוון ההתקדמות, לכן המפל מתח יהיה 10 כפול הזרם 4 אמפר. מקור המתח של 14 וולט נמצא נגד כיוון ההתקדמות, לכן זה יהיה מינוס 14. הגענו לנקודה A, לכן נוכל לסכם. מינוס 4 ועוד 10 פעמים כפול 4 זה 40, פחות 14. נעשה את הסיכום ונקבל מינוס 4 ועוד 40 זה 36, מינוס 14 ייתן לנו סך הכל פוטנציאל בנקודה A 22 וולט.